היי חמוד. אבא, אני מרגיש לא טוב. חבל, חיכית למחנה כל השנה. אולי נדבר עם דוקטור נדין רגע? מה אתה אומר? כן. יש בי אהבה. עמרי, תאיתו את סליחה? כן. כרגע אני לא רואה דלקת, אני רושמת לך תרופה להקלת הכאב. מאוחדת גאה להציג שירות היברידי, שרואה אתכם כשאתם באמת צריכים. ועכשיו גם טייטו היברידי ומאוחדת פארם, שירותי תרופות ופארם עד הבית. מאוחדת היברידית, משנים את עולם הבריאות בישראל.